בוא נדבר על מושג שולחן. יש, אנחנו יודעים שזה שולחן, נכון? ידיעה, צמצום. אבל אם אנחנו נשאל, ומה זה שולחן? פירושים. ומה זה זה? פירושים, פירושים, פירושים. ומה זה זה בסוף? כלום. נכון? עשינו כבר את התהליך הזה, כמה פעמים. זאת אומרת שאתה יודע, אז מצד אחד אני יודע שיש פה שולחן. תראו, לא, תראו, יש מצב שבן אדם עיוור. עכשיו עיוור, נכנס לחדר, יש פה שולחן? לא יודע שיש פה שולחן, נכון? הוא לא יודע. יש בן אדם שאומר, אני יודע שיש שולחן. עכשיו, השאלה נשאלת היא, האם יש הבדל בין ההוא שאומר, אני יודע שיש שולחן, לבין ההוא שאומר, אני לא יודע שיש שולחן? אם יש שואל, ברור שיש הבדל. מה זאת אומרת? העיוור אומר, אני לא יודע אם יש שולחן, אבל אני יודע. הוא לא יודע פיזיקה, ואני יודע פיזיקה. ברור, יש לי צמצום. אבל אם אנחנו נשאל אותך, אבל מה זה שולחן? אתה יודע שיש שולחן, כן, אבל מה זה שולחן? מה זה? עץ, ומה זה זה? לא יודע. זאת אומרת שכל מה שאתה יודע, אתה בעצם לא באמת יודע מה זה. אז גם אתה לא יודע, אז אתה שווה ערך, כשאתה יודע שום דבר, אז לדעת שום דבר, ולא לדעת שום דבר, זה אותו דבר. הבנו? אותו דבר על הרגש. רגש, אתה אומר, מה זאת אומרת? אני עכשיו מרגיש שמחה. אני לא מרגיש עצב. אבל אם אני אגיד לך, תגיד לי איפה בדיוק הגבול בין השמחה לעצב. מה זה עצב? מה זה שמחה? תגדיר לי בדיוק. אתה לא מסוגל. לא שאתה לא מסוגל שלא חכם. בסוף, לא שאתה כאילו אומר, לא, אני לא, יש הבדל, אבל לא מסוגל להסביר לך אותו. אם אתה תתבונן לתוכך פנימה, אתה תראה שמצאת האמת רגע, מה ההבדל ביניהם? ברגש. מה ההבדל? ברגש. לא, אבל אתה, נכון. אבל כשאתה תתבונן פנימה, אתה גם תרגיש שאין הבדל ביניהם. וכשאתה תרגיש שאין הבדל ביניהם, אז אתה תבין שכשאתה מרגיש שיש הבדל, זה רק כי אתה בעצם תרגיש שזה שאתה מרגיש שיש הבדל, זה רק הרגשה מדומיינת. כי בפנימיות שלו אין הבדל. כשאתה תהיה בטוח שזה אחד, אז שתהיה בנפרדות, אתה תחווה שזה רק כאילו נפרדות, כי זה אחד. אבל... מה להפך? אולי החוויה שזה כאילו אין הבדל, זה המדומיין והרגש. יכול להיות, מה שאתה רוצה. תעצור. שאלת, תעצור, מאוד פשוט. מאוד פשוט. כשאתה מתבונן עד הסוף, אתה מגיע לאחד. אנחנו מסכימים על זה? בעיקרון. כן, בעיקרון. עכשיו, זה אומר שזה בהכרח אמור לשנות לך את חוויית הנפרדות שלך. בהכרח. אוקיי. בהכרח זה משנה, תראה. אתה כרגע, לדוגמה, יודע משהו מסוים. אבל אם אתה תתבונן על הדבר, אז יש לך מזה דעה עליו, בעד ונגד, טוב ורע. אבל אם אתה תתבונן על מהות הדבר, אתה תראה שאתה לא יודע שום דבר. עכשיו, הלא יודע שום דבר הזה, הוא מפרק לך את החוויה של היודע. זאת אומרת שמצד האמת, כשאתה יודע, אתה בעצם יודע שום דבר בצורת משהו. עכשיו, אם בשורש של המציאות הייתה נפרדות, אז אם יש לנו רגש בחיצוניות, יש לנו גם רגש, אם יש לנו רגש בחיצוניות, וגם בשורש זה נפרדות, אז יש לנו באמת תמיד רגש. אבל מה לעשות שהשורש של כל המציאות הוא כלום, וזאת אומרת שאתה מרגיש כלום בצורת משהו. עכשיו, כשאתה מרגיש כלום בצורת משהו, ממילא זה אומר, מצד אחד תמיד יש לי את הרגש, תמיד יש לי זמן, אבל מצד שני הזמן עצמו הוא תמיד כלום. מה הרווחנו? בסוף הרווחנו מזה שאתה מבין שמצד אחד תמיד היא מרגישה שהיא קיימת, אבל מצד שני, אם אתה תבדוק מה זה אומר שאני מרגישה שאני קיימת, מה זה הקיום הזה, אתה בסוף, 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 תבין שזה כלום. זאת אומרת שמצד האמת, היא בתוך תוכה כרגע לא מרגישה שהיא קיימת. מה היא מרגישה? היא לא מרגישה שום דבר מוגדר. תסתכל. אתה אומר, אם אני שואל מה היא מרגישה, אז אני שואל משהו מוגדר. אי אפשר להגיד שהיא תמיד מרגישה שהיא קיימת וזהו. כי זה לא נכון, כי מרגישה שהיא קיימת... פירושו כלום בצורת מרגישה שהיא קיימת. עכשיו, מהצד שזה מרגישה שהיא קיימת, אז אתה תמיד מרגישה שאת קיימת. אבל מצד האמת, להרגיש שאת קיימת זה בעצם כלום. כי זה אחד בסוף. זה בכלל אחד. זאת אומרת שבתוכך כרגע, אם נתבונן לתוך החוויה שלך, אנחנו נראה את זה שאת מרגישה שזה אחד. מה היה כתוב בפרק על ההדחקה? אל תדחיק. תתבונן פנימה, ואז אתה תרגיש שזה אחד. מה אחד? כל דבר. לדוגמה, בן אדם נגיד מפחד ממשהו. מפחד. ואז, מה אני אומר לו? אני אומר לו, תתבונן לתוך הפחד. למה אתה מפחד? עכשיו, מה קורה אם אתה מסתכל לתוך הפחד? אתה מפחד עוד יותר.
אז אתה אומר, לא, אני לא רוצה לחשוב על מה מפחיד אותי, כי אני מפחד יותר. אני אומר, לא, תתבונן לתוך הפחד, אל תדחיק, תן לכל הרגשות לצאת החוצה. אבל זה מפחיד, מה, אתה יודע איזה רגשות יש לי? תסכול, אהוד כתב בספר שכל אחד מרגיש שהוא הכי נחות, הכי זה, הכי נחשב. בכלל. ספר לא משהו. אני אבל אומר שאם אתה תסתכל לתוך הרגשות שלך, אתה תרגיש מלא דברים מפחידים. אתה תרגיש שמי אמר שיש לי בחירה, אולי אין לי בחירה, אולי לא קיים, מה שאתה רוצה. תרגיש את כל הבלבולים בעולם, שהם קיימים שם גם עכשיו, שאתה מדחיק אותם. אבל אם אתה תיכנס עוד יותר פנימה, אתה בסוף תרגיש שאין שום שאלה גם כן. אתה תרגיש את האחד. ומה עומד בינך לבין החוויה של האחד? הפחד שלך מדברים מסוימים שאתה לא אמור לפחד מהם. כאילו, אם בן אדם היה מבין שהכל אחד, הוא לא מפחד. מה אתה מפחד? מה שאתה מפחד? אז למה הוא מפחד? זה התחלקה, למה הוא מפחיד? גם הוא מפחיד. סתם, לא. הוא ענה לך. אבל יש לך את זה. מה אני אתן לי? הוא ענה לך למה יש נפרדות. אני בא להגיד, בן אדם, אם פעם אחת הוא יבין שהכל אחד, הפסיק לפחד. מה אתה מפחד? תכלס, מה בן אדם מפחד? שמה יקרה לו? מה אתה מפחד? זה לא נכון, כי מה שאתה אומר זה בעצם הכל תלוי בהבנה, אבל יש לנו אינסטינקטים. חכי, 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 שנייה, חכי רגע, חכי, חכי, שנייה, שנייה רגע. אנחנו אינסטינקטים. כשמישהו בא עושה לך ככה, אתה... אין, אתה לא יכול לא להירתע. אגב, אתה לא נתע על הרק. תעצור. לא נתע על הרק. איפה, אז אנחנו ממשיכים. למה אתה לא נתע על הרק? אתה לא נתע על הרק. דבר. אתה לא עלית. עניתי לך. אתה תתרכז טוב, תתרכז טוב. מהצד של המהות של הרגש שלה, היא אף פעם עולם לא הרגישה שום דבר. אם היית מבין, מה? תתרכז. אם היית מבין. הרגישה שום דבר. נכון? לא, היא אף פעם לא הרגישה שום דבר. מה זה הרגיש שום דבר? מה זה הרגיש שום דבר? תגיד לא, כן. תעצור, אתה תעצור שנייה. תעצור, כל אחד בזמנו. תעצור. מה זה הרגיש שום דבר? להרגיש שום דבר. זה נקרא לא להרגיש. זה מה שאמרתי, שאף פעם לא מרגישה. אתה? כן, אבל... מה זה אף פעם, אבל זה... תקשיב, תקשיב, תקשיב. אתה אומר עובדה. היא תמיד מרגישה שהיא קיימת. עובדה, נכון? אני אומר לך, אם תנתח את המרגישה שהיא קיימת, תבין מה זה מרגישה שהיא קיימת, תראה שזה כלום. אז אם זה כלום, אז אין דבר כזה מרגישה שהיא קיימת. אבל כלום זה לא... זאת אומרת, שמה שאני אומר שהיא קיימת, מרגישה שהיא קיימת, בעצם זה מה שהיא גם מרגישה, כמו שאני אומר, אבל אני לא מבין את הרק. אני אסביר לך. אם אתה מסתכל על החיצוני, היא תמיד יש לה רגש, היא תמיד מרגישה שהיא קיימת. אבל אם אתה מסתכל לתוך המהות של המרגישה הקיימת, אז אתה אומר, אם העולם לא הרגיש שום דבר, על מה אתה מדבר בכלל? אם אתה תסתכל על המהות... מה? לא הבנתי. זה לא עוזר, אני תכף לדבר על זה. תכף, חכה. אבל בסדר, אוקיי, אני מרגישה שמחה. אני מרגישה שמחה או עצובה. זה לא כלום, אין לזה מהות בכלל. יש לזה, כאילו המהות של זה, זה אחד, אז זה לא משנה. אבל זה כן משנה, אני רוצה להרגיש אם כבר, כאילו, השום דבר הזה, שזה יהיה בלבוש של שמחה. אני מעדיפה את זה. תסתכלי, תסתכלי. אני כתבתי ספר שנקרא להיות אלוהים, אבל אני לא אלוהים. עכשיו, אלוהים הוא כל יכול, הוא יכול לעשות הכל, הוא יכול בו זמנית לדבר על 10 נושאים. אני לא יכול, אני מוגבל ביכולות שלי. כרגע אנחנו מדברים על נושא אחד, נסיים אותו, כי אני לא אלוהים, מצטער, אלוהים זה בכותל המערבי, אבל הוא בכלל לא נותן תשובות. אתה תן פתק, עכשיו תחכה. איך תדע מתי זה יעבוד? 3,000 שנה אמרו לנו, תבנה לנו את החלק השלישי, לא בנה. עכשיו, אני אבל דבר עדיין תשובות חלקיות, זה גם משהו. אבל עדיין אני מוגבל. לכן, תכף, נסיים את זה, נעבור להיבט נוסף. כל היבט צריך התייחסות נפרדת. אז זה ספציפי, כן. תחדד להיות פעם קרק. אני רוצה להסביר לך משהו, תקשיב. בסוף, אתה אמור להבין שזה אחד. בסדר? מה זאת אומרת אחד? אתה אמור להבין שזה 100% יש, ואתה אמור להבין שיש ואין הם אחד. עכשיו, מה זאת אומרת יש ואין הם אחד? זה לא שזה גם יש וגם אין. תקינו, תגיד, זה יש, זה אין. על אותו אחד. לא שתגיד, לא, זה גם ישנו וגם איננו. כאילו, אתה לא מסיט את המבט, כי היום אתה מסתכל, זה נפרדות, זה אחדות, נכון? אני רוצה שבסוף מסתכל לנקודה אחת, ואתה רואה, זה ישנו, זה איננו, על אותו אחד. על אותו נקודה, אתה לא כאילו מסתכל לצדדים. עכשיו, איך נביא אותך למצב? הבנו את זה? את זה אני מבין, כן, כן. עכשיו, איך נביא אותך למצב, שאתה תסתכל על דבר אחד, ותגיד, זה ישנו ואיננו, זאת אומרת שהישנו ואיננו יהיה אצלך אחד. אם במחשבה שלך יהיה 100% איננו, ו-100% ישנו, ובו זמנית תהיה על 100% ישנו, 100% איננו, אז בעצם אתה על 100% של ישנו ואיננו זה אחד.
זאת אומרת, אם אתה אומר, תראה, בחיצוני זה ישנו, בפנימי זה איננו, אז אתה עדיין לא באחד. זאת אומרת, יש אחדות, יש נפרדות, אתה עדיין לא באחד, אבל אני רוצה שאתה תבין, שתסתכל על המציאות רק דרך הנפרדות, רק דרך האחדות, אחר כך תראה שזה ממלא אחד את השני, שאין מקום שאין בו אחדות, אין מקום שאין בו נפרדות, ואז אתה תגיד, רגע, זה אחד. את זה אני מבין. אז מה אתה לא מבין? אני לא מבין את הרק. למה? מהצד שלנו, אני מסביר עוד פעם, מצד המהות ממלאת המצורות, נכון? נכון שהמהות ממלאת, לא. כשאתה אומר מבית מסוים, תראה, זה נכון, אבל זה מבית מסוים, זה נכון, תסתכל, מה זאת אומרת? אתה מנסה להגיד, מבית מסוים, המהות ממלאת את הצורה. מבית מסוים זה תמיד רק כלום. כן. אני אומר, לא, זה לא מבית מסוים, זה תמיד רק כלום. אני מסביר לך. אתה אומר, מה הוא אומר? הוא אומר, אני מוכן לקבל את זה שזה אחד. אבל זה אחד מהיבט מסוים. אבל כשאתה, אבל אני לא מוכן, אבל הוא לא מוכן להיות רק בהיבט הזה. תראה. אתה אומר, אני מוכן לקבל את זה שזה אחד. אבל מהיבט מסוים זה אחד, זה לא רק אחד. נכון? לא דומה לגם? גם בגם? לא, הרק, שהוא אומר זה מהיבט מסוים זה אחד, זה גם. הוא בעצם אומר זה אחד, אבל בצמצום. זה אחד, נכון שזה רק אחד, אבל זה רק מהיבט מסוים. הוא בעצם מצמצם את החוויה שלו. הוא אומר, זה נכון שזה אחד, אבל זה גם. זה מה שהוא אומר. אני רוצה שהוא יהיה על הרק. אני רוצה שהוא יגיד לי, זה רק אחד ורק לא אחד. וזה לא הגיוני, וזה בעיה של מי שלא מבין. תבין? אבל לא שתגיד לי, זה גם אחד. כי גם אחד, אתה בעצם מצמצם אצלך את חוויית האחד. כשאתה אומר, נכון, זה גם אחד, אתה בעצם אומר, נכון, ולכן אני גם בחצי גיהנום, חצי גן עדן. תבין? אני רוצה שתהיה כולך בגיהנום וכולך בגיהנום. לא, אני מבין, אני מבין את הקשר הלוגי, אני רק מנסה להבין. לא, אין קשר לוגי, רק שתבין משהו בסיסי. אתה, מבחינתך, רואה את המציאות כשתי שכבות. שכבה של נפרדות, שכבה של אחדות. אתה לא הבנת עדיין שאין מקום שאין בו מהות, שאין צורות. לא, אני הבנתי גם שאין הבדל בין הנפרדות לאחדות. אני מבין, אבל זה עדיין לא נושא. בהיבט מסוים. בהיבט מסוים. אז אתה לא הבנת שזה רק ככה. סדר, סדר. כן. אני לא הבנתי את ההסבר לגבי ה... אני רוצה שתצליח להסתכל על המציאות רק מנקודת המבט הזאת, רק משם. תהיה רק שם. ובו זמנית תהיה גם רק כאן. בו זמנית בשתיהם. איך התשובה לגבי המהות של הרגש, איך שלא הסברת את זה, איך היא מהפרספקטיבה של נפרדות? כי אני הבנתי אותך שזה בעצם הסברת את זה שזה לא חובה כלום, או לא חובה רגש, וזה שדרך האחדות, דרך שבעצם נסתכל